שלום לכם, בואו נמשיך, אנחנו בשברים, שאלות מילוליות בשברים. בואו נקרא יחד את השאלה. תעקבו אחרי הצבע הירוק. הרגלנו, סבא חילק 60 שקלים דמי חנוכה לשלושת נכדיו. גילה קיבלה מחצית הסכום. גילה, שימו לב, מה היא קיבלה? מחצית הסכום, חצי מהסכום. רונן קיבל שליש ממה שנשאר, ועמית קיבל את השאר. כמה שקלים קיבל עמית? זאת השאלה. אז בואו נראה. אז תרגיל, אנחנו עושים כרגלנו, תרגיל, כותבים כאן. יש לנו סך הכל, סך הכל, יש 60 שקלים, 60 שח. ואומרים לנו שגילה קיבלה מחצית מהסכום. אז חצי מ-60 שח שווה חצי כפול 60 חלקי 1, מכפילים את המונה, 1 כפול 60, ומכפילים את המכנים, 2 כפול 1. 1 כפול 60 זה 60, 2 כפול 1 זה 2. 60 לחלק ל-2, אנחנו כבר יודעים שזה 30. אז מה זה 30? 30 שח. לגילה יש עכשיו 30 שח. אז גילה, לגילה יש 30 שח. אז אם גילה קיבלה 30 שח וסך הכל היו 60 שח, כמה נשאר? בואו נראה, 60 פחות 30 שווה ל-30 שח. זה מה שנשאר. נשאר. מה אמרו לנו? שרונן קיבל שליש ממה שנשאר. אז שליש מ-30 שח שווה שליש כפול 30 חלקי 1, שיהיה לנו קל, זה שווה 1 כפול 30 זה 30, 3 כפול 1 זה 3, 30 לחלק ל-3, אנחנו כבר יודעים שזה 10, 10 שח. אז אנחנו יודעים שרונן, לרונן יש 10 שח. ועמית, מה אמרו לנו על עמית? בואו נקרא שוב. עמית קיבל את השאר. מה זה השאר? לגילה יש 30, לרונן יש 10. כמה יש לגילה ולרונן? 30 ועוד 10 שווה ל-40. 40 שח. אבל אמרו לנו שסבא חילק 60 שח. אז גם לעמית יש פה חלק. זה רונן, גילה ורונן יחד. זה סך הכל לגילה ולרונן, לרונן, יש סך הכל 40 שח, ועמית קיבל את השאר. אז בואו נראה, 60 פחות 40 שווה ל-20. אז תשובה, יש לנו את התשובה, תשובה, עמית קיבל 20 שקלים. ועכשיו בואו נראה אם אנחנו הבנו את זה. אנחנו רצינו לדעת כמה יש לגילה. גילה, אמרו לנו, היא קיבלה חצי. תעקבו עכשיו אחרי העת האדומה. אנחנו יודעים שחצי מ-60 זה 30. אז עכשיו לגילה יש 30. הנה, זה מה שיש לגילה, 30. עכשיו נעבור לרונן. אמרו לנו שרונן קיבל שליש ממה שנשאר. אז אנחנו שואלים כמה נשאר, כמה נשאר. ואנחנו יודעים שאם היה סך הכל 60, סך הכל יש, ו-30 זה מה שיש לגילה, לגילה. זה מה שיש, לגילה יש 30 שח. אז כמה נשאר? 60 פחות הסך הכל, פחות מה שיש לגילה, זה מה שנשאר. אז אמרו לנו שרונן קיבל שליש, זה רונן עכשיו. שליש ממה שנשאר. 30 נשאר, שליש כפול 30. כל פעם שאומרים לנו רונן קיבל שליש מ, מ, שימו לב, גילה קיבלה מחצית מ הסכום, רונן קיבל שליש מ, כן? אז מ זה כפל, כפל של שבר במספר. אז שליש מ מה שנשאר זה 10 שקלים. אז אם לרונן יש 10 שקלים, זה מה שיש לרונן,
ולגילה יש 30. זה לגילה. לגילה יש 30. וזה מה שיש לרונן. אז סך הכל לרונן ולגילה יש 40 שקלים. 60 זה סך הכל מה שיש. סך הכל יש. ו-40 זה הסך הכל שהיה לרונן ולגילה, שיש. אם אנחנו מפחיתים 60, הסך הכל שיש, פחות מה שקיבלו גילה ורונן יחד, זה מה שישאר, זה השאר. השאר. מה שנשאר. ולכן התשובה היא, עמית קיבל את השאר, את 20 השקלים. ונעבור הלאה. המשקל על כוכב אלפא הוא עשירית מהמשקל על פני כדור הארץ. קודם כל ניקח את הירוק. רשמו את משקלם על כוכב אלפא של 1. יש לנו פה 1. גור פילים שמשקלו על כדור הארץ 400, שוקל על כוכב אלפא עשירית מ-400. אז עשירית מ-400 קילו זה שווה לעשירית כפול 400 חלקי 1, וזה שווה ל-4, 1 כפול 400 זה 400, 10 כפול 1 זה 10. אם אנחנו מחלקים את המונה והמחנה ב-10, אמרנו שאפשר לעשות את זה, כי 10 חלקי 10 שווה ל-1, וכל מספר שאנחנו מחלקים ב-1 זה המספר עצמו, אז 400 לחלק ל-10 זה 40, 10 לחלק ל-10 זה 1, וזה שווה ל-40 קילוגרם. 40 קילוגרם. אז גור פילים שוקל על כוכב אלפא, זה התשובה שלנו, תשובה, זה התשובה, ופה זה היה התרגיל, שנהיה יותר מסודרים, התשובה, גור פילים שוקל על כוכב אלפא, אלפא, 40 קילוגרם, זאת התשובה שלנו. ושאלו אותנו, מסעית שמשקלה על כדור הארץ 3 טון, מה זה 3 טון בקילוגרמים? אנחנו יודעים שאחד טון שווה ל-1,000 קילוגרם. אז אמרו לנו, אז 3 טון, 3 טון, ישקלו 3,000 קילוגרם. אז אם מסעית שוקלת על כדור הארץ 3,000 קילוגרם, על כוכב אלפא, עשירית מ, אמרנו, 3,000. זה שווה לעשירית כפול 3,000 חלקי 1. זה שווה ל-3,000, 1 כפול 3,000 זה 3,000, 10 כפול 1 זה 10. אם אנחנו מצמצמים את המונה ואת המכנה ב-10, אמרנו שאפשר לעשות את זה, 3,000 לחלק ל-10 זה 300, ו-10 חלקי 10 זה 1, 300 חלקי 1 זה 300. אז מה זה ה-300? בואו נכתוב את התשובה. תשובה, פה היה לנו תרגיל, ככה אנחנו עושים את התרגיל, זאת התשובה. משקלה של מסעית על כוכב אלפא יהיה 300 קילוגרם. זאת התשובה. כן? מקווה שהבנתם, ותשאלו שאלות בפייסבוק, תגיבו, גם בטוויטר אפשר לשאול שאלות, ואני מקווה